And now I want to go back to the poem again. I want to again look, knowing how way leads on to way, I doubted if I should ever come back. ראינו שיש כאן איזושהי סתירה, כי הוא אמר שהוא ישמור את השביל הזה ליום אחר, ואז הוא אומר שהוא מסופק אם הוא יכול לחזור. He says he kept this for another day, but then he doubts if he can come back. Why does he doubt it? למה הוא מטיל ספק? Knowing how way leads on to way. הוא יודע איך דרך מביא לדרך. זאת אומרת, ברגע שהחלטנו החלטה, זה כבר מעצב את המציאות שלנו, והוא מצמצם את האפשרויות שלנו, וככה אי אפשר בעצם ללכת אחורנית. Once you make one choice, this leads on to other choices. It closes certain options for us so that we can never go back to the way we were before. אני אתן דוגמה פשוטה. אם מחליטים, למשל, אם רוצים להביא ילד לעולם, אז מביאים ילד לעולם, הופכים להיות הורה. אי אפשר עכשיו לחזור למצב שבו אני לא הורה. אני לא יכולה לעולם שוב להיות אישה שאין לה ילדים, שאין לה אחריות לילדים. If I decided to have children, once I have a child, I'm a parent. I can never go back again to a situation in which I'm not a parent. אפילו אם אני לא מגדלת את הילד, בכל זאת, אני עכשיו מישהו שילדתי, שהבאתי ילד לעולם. Many career choices, כן, גם החלטות של קריירה. I chose to be a teacher. I could have been a doctor, but now I can't go back to be a doctor. היום אני לא יכולה לחזור להיות רופא. You could say why not? טוב, I will tell you. No medical school will take me at my age. בגיל שלי. לשום בית ספר לרפואה לא ייקח אותי. זה לא שווה להם להשקיע בי כדי ללמוד רפואה בגילי, כי לא נשאר לי מספיק שנים לעבוד במקצוע. אז כשאני החלטתי ללמד, זה לא משהו שאני יכולה עכשיו לחזור ולשנות. I can't go back and change it. And also way leads on to way. גם מה שבחרתי זה הביא לדברים אחרים. For example, because I chose to be an English teacher, מכיוון שהחלטתי להיות מורה לאנגלית, זה הביא לכך שגם כתבתי ספרי לימוד באנגלית. That led to me also writing English books. I also learned a lot from my students during the years. במשך השנים אני למדתי הרבה דברים מהתלמידים שלי. זה ההחלטה להיות מורה, the decision to become a teacher. It led to other things. זה הביא לדברים אחרים. זה גם עיצב מי שאני היום. אז ככה way leads on to way, ולכן אי אפשר ללכת אחורה. We cannot go back. And this is the idea in the poem. כאן רואים את הרעיון בשיר, כמה שיש להחלטות שלנו משמעות. Our decisions have significance. ההחלטות מעצבים אותנו, הם מעצבים את העתיד שלנו, את החיים שלנו ומי שאנחנו. כל החלטה תורמת למי שאני. Every decision I make is part of who I am and what I became. ואי אפשר ללכת אחורה. The last stanza. I shall be telling this with a sigh somewhere ages and ages hence. קודם כל, first, נראה לי שרק אחרי הרבה שנים אפשר בעצם לספר או להבין מה היו התוצאות של ההחלטה. זה יכול להיות אחד הדרכים להבין ages and ages hence. כן? Maybe only in the future I can tell and know whether it was a good decision or a bad decision. עכשיו, אני כל הזמן אומרת שלדעתי
יש הרבה דו משמעות בשיר הזה. I keep saying I think this poem is ambiguous. What is a sigh? מה זה הנחה? Well, it's ambiguous. זה דו משמעות. A sigh can be a sigh of regret. זה יכול להיות חרטה. And a sigh can be a sigh of relief. וזה יכול להיות הקלה, אותה מילה. האם אני יודעת פה? Do I know here? איזה sigh? איזה הנחה הוא מרגיש? האם הוא מרגיש regret? האם הוא מרגיש חרטה? Or does he feel relief? או האם הוא מרגיש הקלה? האם הוא מרגיש טוב עם ההחלטה שלו? או רע עם ההחלטה שלו? יש אנשים שיגידו שיש תשובה פה. יש אנשים שמלמדים את השיר הזה ואומרים, הוא מצטער. ויש אנשים שמלמדים את השיר הזה ואומר, הוא שמח, טוב לו. אני חושבת שיש נטייה לתשובה אחד, ואני אגיד לכם למה, אבל אין ממש תשובה. ואפשר לפרש את זה ככה, ואפשר לפרש את זה ככה. ואגב, יכול להיות שברגע מסוים הוא מסתכל אחורה עם הרגשה טובה, והוא שמח, ויכול להיות שברגע אחר הוא מסתכל אחורה והוא מצטער. אני חושבת שאפשר גם זה וגם זה. אבל הוא אומר את זה בעתיד, כן? כי אולי רק אחרי הרבה זמן הוא יכול להעריך מה היו ההשלכות של ההחלטה. למה אני חושבת שאני נוטה לחשוב שזה sigh של relief, של הקלה שטוב לו? אני חושבת שיש טיפה יותר דגש שטוב לו, because it says I took the road less traveled by. המילה I חוזר על עצמו פעמיים. I took the road less traveled by, and that has made all the difference. לי יש הרגשה שהוא טיפוס עצמאי. למה אני אומרת את זה? בגלל שהוא חוזר על המילה I פעמיים, כן? ולי יש הרגשה שהוא גאה ושמח, שהוא היה עצמאי, שהוא לקח את השביל שפחות אמרו עליו. גם כשאנחנו אומרים it made all the difference, בדרך כלל יש לזה נימה חיובית. Usually when you say that something made all the difference, usually you're saying it in a positive way. שוב, זה לא חותך 100%, אפשר גם להגיד את זה לשלילה, אבל לדעתי זה הרבה יותר מתבקש להגיד שזה היה לטובה, והוא שמח שהוא לקח את השביל שהוא רואה כשביל שפחות הלכו עליו. אני רוצה גם לתת עוד פירוש ל-I shall be telling this somewhere ages and ages hence. Another way to understand I shall be telling this somewhere ages and ages hence is he means this poem, השיר הזה. אנשים יקראו את השיר הזה והם בעצם ישמעו מה שהוא מספר. People will hear what he's telling us in this poem ages and ages hence. גם הרבה קדימה אנשים יקראו את השיר הזה ואז אני אספר להם את הסיפור שלי. Many years ahead. And of course, Robert Frost is no longer alive, and people are still reading this poem, and people will continue to read this poem in the future. אז יכול להיות שיש כאן מודעות לזה שהמילים של משורר חיות לנצח, כן? הם לנצח, אנשים גם בעתיד יקראו את השיר הזה. ואגב, אם כן, אולי הוא מאוד שמח שהוא בחר להיות משורר. So it could be that he's very happy that he became a poet. גם על הדו משמעות. Even the road not taken. אפילו זה הוא דו משמעות. אפשר להבין אותו בשני דרכים. Let me go back to our notes. The road not taken. Which road does it refer to? The road not taken. מתייחס לאיזה road? האם זה מתייחס לרוד שהמשורר הלך בו, אבל לא הרבה אנשים הלכו עליו, the road not taken by the other people,
but the road which I, the persona, took? כן? או האם the road not taken זה השביל שאני לא הלכתי עליו? כן? זאת אומרת השביל שרוב האנשים לקחו, the road that the other people took, אבל אני לא הלכתי על השביל הזה. לדעתי, איך שנפרש את השם של השיר, משליך על הדגש של השיר. The way I understand the name of the poem kind of will determine, it shows what he means in the poem, or where the emphasis is in the poem. אם זה מתייחס לroad the persona took, but which few people took, אם זה השביל שהפרסונה, המשורר, הלך עליו, אבל אנשים אחרים לא הלכו עליו, אז הדגש של השיר נדמה לי זה על זה שהוא שמח שהוא לקח את השביל שיש בו יותר עצמאות, כן, שזה לא כמו כולם. If he took the road not taken by other people, then it emphasizes that he's happy with the independent choice he made. But if it refers to the road not taken by him, אם זה השביל שהוא לא לקח, וזה שאנשים אחרים כן לקחו, אז זה משנה את הדגש. Then the emphasis seems to be on regret. אז זה כאילו הדגש יותר על החרטה שלו, כי כל המחשבות שלו זה על השביל שהוא לא לקח. The road not taken. Well, אם אני למשל רק חושבת כל הזמן על the road not taken, אני חושבת כל הזמן על זה שלא החלטתי להיות רופאה. וואו, איך היה יכול להיות אם הייתי רופאה? כמה חיים הייתי מצילה אם הייתי רופאה ולא מורה? אז if my thoughts are on the road not taken by me, then I think it suggests more regret. אז שוב, אם נסתכל על ה-contradictions, אם נסתכל על הדו-משמעות, ה-ambiguity, אנחנו רואים שיש כל מיני סתירות בתיאורים של השביל. אנחנו רואים, חשבתי לחזור, אבל אני לא אחזור. אנחנו רואים sigh. איזה סוג sigh זה? איזה סוג? What kind of sigh is it? Is it relief? Is it regret? That has made all the difference, positive or negative. The road not taken. איזה road? לכן אני חושבת שיש הרבה מקום לדו-משמעות בשיר הזה, וזה ממש לא פלא שאתם יכולים למצוא המון פירושים לשיר הזה. לדעתי, הדו-משמעות הוא חלק מהמסר של השיר, חלק מהמסר. לא קל להחליט החלטות, אין ממש אפשרות לדעת אם החלטה אחת היא ההחלטה הנכונה או הלא נכונה. אם מסתכלים אחורה, אי אפשר לדעת אם ההחלטה הזאת בעצם הייתה ההחלטה הנכונה או הלא נכונה, וזה באמת משאיר אותנו עם הרבה סימני שאלה, כי ככה זה חיים. Because life is like that, we never really can know 100%. אנחנו לא יכולים לדעת ב100%. We can never know whether our decisions are the best decisions. האם ההחלטות באמת היו ההחלטות הכי טובות? I can never know what would have happened if I had taken the other road. לעולם לא אדע איך היו החיים שלי אילו הלכתי בשביל השני. And also in poetry, I think we always must remember that there are different ways to understand the poems. So we see this is not an easy poem, and I hope that I helped you to understand it. Goodbye.